לצילומים של אחד האתרים הישראלים הגדולים, שבמהלך חודש דצמבר מגייס לשורותיו נבחרת של מעצבים ישראלים. אחד מהם הוא יניב פרסי, שהתחיל את הקריירה שלו אצל ג'ון גליאנו בדיור, ועבד גם עם רוברטו קוואלי על הדרך. הוא הגיע לצילומים כדי לפקח על הבגדים מקרוב, וגם על דנה. מה אתם עושים פה בעצם היום? מפיקים פה פרויקט מעצבים ישראלים לאתר אופנה ישראלי. מי יניב פרסי, מיס גיישה, פיו פיו, חגית טסה, ליטל סטריט. היה חשוב לי באמת לקחת את החודש הזה ובאמת לעשות פלטפורמה מהממת למעצבים ישראלים, שבאמת כולנו נוכל ליהנות ממחירים אטרקטיביים ולכל כיס, מבגדים ייחודיים שאי אפשר להשיג בכל מקום. יש התקדמות, לא? למה בעצם למעצב בינלאומי עם שם עולמי הוא נכנס דווקא לאתר אונליין ישראלי מקומי? תראה, היה חשוב לי קודם כל לנפץ את השמועה הזאת, את זה לא נגיש, ופרסי זה כאילו מותג נורא יקר, ורצינו להביא את המותג ולהנגיש אותו לקהל הרחב. אני חושב שזו פלטפורמה נהדרת, כלילה. היום כולם קונים אונליין, אני קונה אונליין לעצמי. איזה מעיצובים שלך אני אראה פה? תראי, הקולקציה היא מתחלקת לכניסות שונות. יש את הכניסות הכלילות יותר, שבאמת, כמו שאת רואה, עדיין החורף לא הגיע. ובארץ החורף מאוד כליל, אז באמת שילבנו פריטים כלילים שמתאימים לערב ויום כאחד. כן, ראיתי את הג'קט ואני צריכה אותו בארון. תוכלו למצוא פה המון שריגים לחורף, המון ג'ינסים מדהימים, טוניקות, בגדי ערב, מג'קטים מחוייתים ועד מכנסיים גבוהים, שמלות ערב מקסימות, כל זה באתר. אם אני חדשה בתחום האונליין, אולי תיתן לנו כמה טיפים, איך אני יודעת מה המידה שלי, איך אני מכניסה את האשראי, זה לא מפחיד. אז היום אנחנו כבר בעידן שלא ממש מפחיד. מבחינת נוחות, תחשבי לעצמך, את לא עומדת בתור. את לא צריכה להתרוצץ בחנות. המידות הן אותן מידות, small, medium, large, בדיוק כמו שאת מודדת בחנות. ידוע שדווקא לקנות באונליין טיפה מוזיל את העלויות, זה נכון? קודם כל זה נכון מאוד, כי את יודעת, אין לנו את כל מה שקורה מסביב, את השכירות, את העובדים, את כל הלוגיסטיקה הקשה הזו. יש לנו את הפריבילגיה הזו לבוא להיכנס לאתר, ללחוץ את מה שאנחנו רוצים, וזה אחלה. ועכשיו אני בחרתי לך משהו משגע. גל? גל? בבקשה. שמלה משגעת של יניב פרסי. אני רוצה בבקשה שתמדדי אותה. מי הורסת מי? מי היסטרית מי?